בית שמצאתי בו סיפוק בכל הדברים שעשיתי. פה גדלו ילדיי, נכדיי, ואני מרגיש טוב. והימים, ימי ראשית הקיץ, ימי ראשית. כששואלים אותי מי את, אני בת רמת הכובש, אני לא אומרת לכל אחד, אני נולדתי בירושלים, אני בת רמת הכובש. אני נולדתי, אז הילה אבי תמיד הייתה מסננת לי, ממש באופן דוקטרינלי, אמרה לי, אתה הנכד הראשון שלנו. אתה הראשון שנולד לבת מהקבוצה שלנו, מהפרודיוס שלנו. זה היה ניצחון אדיר לכל אלה שזלזלו והקלו ראש בתחילת הקיבוץ, בסיכוי של הקיבוץ להמשיך ולשרוד. הנה, יש לנו אפילו נכד מעשה ידינו, מה אתם רוצים ממנו? הלך עבר בדרך עפר, ימי בציר, ימי ניגון ושיר, ימי בציר, ימי ניגון ושיר. אני הייתי מחנכת כיתה, והנה הגיע חג העצמאות הראשון, ושמתי תמונות של הרצל וויצמן הנשיא ובן גוריון ראש הממשלה, כה היה. ובבוקר באתי לכיתה והתמונה של בן גוריון הייתה קרועה על הרצפה. לא יכולנו להבין מה מניע את המבוגרים שאתמול עבדו במשותף והיו כל כך מאוחדים ועבדו והקימו קיבוץ, ופתאום הם הופכים להיות שונאים בצורה כל כך קיצונית, בצורה כל כך לא מובנת, על נושאים אידיאולוגיים שאלינו בכלל לא דיברו. אני זוכרת אותנו כבר כילדים לוקחים חלק, שולחים אותנו להדביק פתקים על הגג של חדר אוכל בגבעה. בגבעה היו 3 גגות לחדר אוכל, ראשון, שני ושלישי. לשלישי רק הילדים הגדולים היו מצליחים להגיע. אז היו מרימים אותנו, את הקטנים, כי היינו כאלה זריזים, אנחנו היינו מדביקים את האלף של מפאי, ופתאום הייתי מרגישה איזה מישהו סוחב אותי ברגל כמעט עד להרוג, ותולשים את הפתק שלנו ומדביקים. והנושא העיקרי כמובן היה חינוך הילדים, האם לחנך את הילדים ברוח הקומוניזם ברוסיה וכיוצא בזה, או ברוח הרבה יותר פתוחה וחופשית. מזכיר ניגש אליי ועוד מורה ותיקה, ואמר לנו שבשנת הלימודים הבאה את לא תעבדי בבית הספר. למה? כי את מרעילה את נפשות הילדים. ככה? אוקיי, איפה אני אעבוד? תעבדי במטבח. אמרתי לו, עם כפית אחת אני מרעילה את כל המרק. מה? יום אחד הוקמה חומה שחצתה את החדר אוכל של גבעת השלושה הישנה לחצי, חומה גבוהה מעל גובה האדם, על מנת שאי אפשר יהיה להסתכל לצד השני, וחצו את החדר אוכל שכל שנות ילדותנו היה מאוחד ושימש בעצם לב הקיבוץ, חצו אותו לשניים. אבא שלי בעצם ככה הוביל את המפאיניקים, הוא היה מזכיר של החלק של מפאי. אני זוכרת לילות הוא היה נתקע בחדר אוכל למלחמות עולם עם החבר'ה מהמאוחד. לאסיה היה עוזר לו, וברסלר וזה, אבל הם היו כל כך אגרסיביים, וזה היה ממש מגיע להרמות ידיים, והייתי אומרת לו, אבא בוא לחדר עם אמרה שתבוא, וזה ככה כבר, והיה נורא פחד. בכל אופן זה הגיע למצב שגם בגבעת השלושה היה פילוג. בכלל, כל הארץ נשרפה, והחליטו על עזיבת רמת הכובש ואיחוד עם פלג המפאיניקי של גבעת השלושה, ונקים יישוב חדש. עובדיה היה מפאיניק שרוף. אני הייתי לא כל כך מפאיניקית שרופה, ואני אמרתי, אני לא אלך ברמת הכובש. לא עוזבים בית בגלל דעות פוליטיות. ואז התחילו ויכוחים, וזה הגיע לתגרה.
כשאני ראיתי את התמונה שמצד אחד עומדת אם, ומצד השני הבן, והוא כנראה קיבל איזה מכה כי הוא דימם, והיא לא ניגשת אליו, זה שבר אותי נורא. כשהודענו שאנחנו מחר או מחרתיים הולכים, ובאתי לקחת את הבת שלי מבית התינוקות, אז מצאתי ילדה בתוך מיטת ברזל סגורה, יושבת, ומסביבה חבילות קשורות בתוך חיתולים את הבגדים, ואת מטפלת, אין בבית להגיד לנו שלום. כולם התנדפו. היה מאוד קשה. היה קשה לעזוב. אם נסתכל על זה עכשיו, זה היה מיותר לגמרי. אנשים שברו את חייהם בחברות. כשאני חושבת על מה היה כל הריב הזה, אני עד היום לא קולטת. על מה? עינת זה הרבה יותר קיבוץ מאשר קיבוצים מפוארים ומפורסמים וזה. עינת חזקה מאוד בשעת צרה. כשיש מישהו עם בעיה, כשיש אבל, כשיש איזה צורך להתגייסות, יש בעינת כוחות של התגייסות של חברים בלי חשבון. בעיניי זה בית טוב. אני חושב שעינת זה בית מאוד מאוד תומך, קיבוץ שגם בשעות הקשות ידע לדאוג לחברים ולתת להם את התחושה שזה הבית שלהם. את ואני והרוח יצאנו לקר הפתוח לנשום את נשמת הדגן, לרקוד עם ריצוד מהפלג, לפעוד עם הצאן על השלג, יצאנו לברוח מכאן. שלושתנו בזמר חוצות יחפני, הרוח ואת ואני. התחלנו הכל מחדש, הציעו לנו להצטרף לקיבוצים קיימים, למשמר השרון, עוד איזה קיבוץ, והחלטנו לא. אם כן, אז אנחנו בונים קיבוץ חדש. חלוצים, נשארים חלוצים. הם כבר פעם בנו קיבוץ, הם היו חלוצים. והנה הוטל עליהם בגיל קרוב ל-50 להתחיל הכל מההתחלה. וזה היה להתחיל הכל מההתחלה. אנחנו עלינו על השטחים פה ב-1952, עוד לפני שקמה עינת, כבר קיבלנו את האדמות פה והתחלנו לאבד. ואז אנחנו מגיעים לשטח ואתה לא רואה שיח אחד. הכל היה אדמה שחורה, קשה, קשה, אבנים בלי סוף ובלי גבול מהוואדי. עבדנו בסיכול ימים, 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 היינו עובדים בסיכול. אני זוכרת, זאת הייתה פשוט עבודה סיזיפית. כמה שהוצאת, היו יוצאות עוד אבנים. את הצריפים האלה העבירו לגור את כיתה י' וכיתה י"א, שהיו לומדים בבוקר בגבעת השלושה, בבית ספר, ובאים הנה לשטח אחרי כן על מנת להימצא פה, שלקחנו חלק פעיל מאוד בעבודה. לא אקרא לזה חלוציות, אבל ראשוניות, ולבוא למקום שומם, לגבעה חשופה. והיינו רואים את כל השטח הזה ככה ריק עדיין, ועוד מטר עולה בית, עוד מטר עולה בית. זו הייתה חוויה אדירה. והארוחות שאנחנו היינו מכינים, סלטים ענקיים וחביתות ענקיות וקומזיצים וסיפורים. המון זוגות פה נוצרו. זה אנחנו, אני ואיתן, ואילנה ועמוס, ויגאל ונומי. הייתה הרגשה שפתאום המאגר הגנטי מתרחב,
מבחר גדל, ופתאום זה באמת היה מרגש. אחרי הפילוג זה היה חוויה מתקנת מאוד מאוד. אנחנו היינו הקיבוץ הראשון שבנה את כל הקיבוץ בצורה כזאת שכל החברים קיבלו אותם הדירות. הדירה הגדולה, היא הייתה, אני יודעת מה, שם דבר בתנועה הקיבוצית, הדירות האלו של סלון וחדר שינה, ומרפסת, ושירותים, ודוד, ולא צריך ללכת למקלחת משותפת. אבל יחד עם זה אנחנו פיגרנו בכל יתר הדברים, כי על העושר הזה אנחנו שילמנו את כל המחיר. נכנסו לחובות גדולים מאוד בבנייה, מפני שלא היה לנו שום בסיס, שום הון עצמי שיכול היה לעזור לנו כדי לבנות קיבוץ שלם. פתאום קיבלו חלקת אדמה סביב החדר, כל אחד קיבל חתיכת חלקה, והם נטעו מה לא. היה כל טוב הארץ, זיף ותפוח ומתחת, חקלאות אינטנסיבית, הם עשו גם תות שדה בין הגומות של העצים ובוטניים וככה וזה, זה היה פשוט גן עדן. בגבעה היינו כל כך צפופים, והסוף שלה היה כל כך מוזנח ועלוב, ופה אהבנו את המקום, אהבנו את השטחים הרחבים, ומרחבי דשא שלא ראינו שם. הדגש של קיבוץ עינת היה בהתחלה דגש חזק על חקלאות. הייתה לנו תערובת די גדולה של מטע עצי פרי, של זנים של אגסים, זנים של תפוחי עץ, ונתנו נטיות חדשות, בעיקר של אשכוליות, של פומלות. אנחנו היינו מאחד הקיבוצים הכי דרומיים שגידל בננות. היה לנו פה בית אריזה גדול עם מכונות מיון. אנחנו מיינו לבד את הפרי. כל השטח שלנו היה ממקורות מים עצמיים, קדחנו בעירות. אנחנו חייבים להצליח, חייבים לבנות פה ענף שהוא יהיה הטוב ביותר, מה שאפשר, כמה שאפשר. זה היה למעשה הבסיס של המשק, השטחים האלה. אנחנו היינו כולנו צעירים, מצאנו בזה הרבה סיפוק בעבודה הזאת, ועסקנו כל הזמן בפיתוח, פיתוח, פיתוח.